שלום, כאן דוקטור דרימר, אנחנו עכשיו בווידאו מספר 2. כמה זמן אתם מסוגלים להישאר בסטרס? ובאותו סטרס, או בסטרס נוסף, כמה זמן האוטו שלכם יכול להיות בפול גז? בחנייה, בעליות, בירידות, שהמנוע מדומם? ככה זה גם אנחנו. נכנס אליי בן אדם עם יד על הלחי. הבן אדם היה בן 55. שאלתי אותו, אדון יקר, למה אתה עם היד על הלחי? אז הוא אמר לי שהוא קיבל סתירה, אמרתי לו שזה ממש לא נעים. אבל שאלתי אותו גם, באיזה גיל, מתי קיבלת סתירה? אז הוא אמר שבגיל 5. אז 50 שנה הוא נשא את הטראומה של הסתירה הזאת, ואת הלחץ, ואת ההישרדות של הסתירה הזאת, וזה נשמע לכם הגיוני? ברור שלא. אנחנו ממשיכים להחזיק זיכרונות ולחצים, שאו שהם שייכים או שהם לא שייכים. אז כמה זמן אתם מחזיקים את הסטרס שלכם? עברתם מאורע של סטרס? שחררו אותו, תנו לו להיות בעבר ותמשיכו להיות בהווה, במצב רוח נכון להווה, טוב עכשיו. נקודה חשובה, אנשים לא מבינים ש-95% מכל החולי שלנו מגיע מסטרס. תלמדו לנהל אותו. הוא נגמר, הסטרס נגמר בעבודה, אתם באים הביתה, אתם שוחררים. הסטרס נגמר מאירוע כלשהו שהיה לכם לא נעים, בדיקה כלשהו או משהו, הוא נגמר, בואו הביתה, שחררו את עצמכם מהסטרס הזה. תלמדו לשלוט בו. אם תלמדו לנהל את הסטרסורים שלכם, אתם תמשיכו לחיות בבריאות גבוהה וטובה. תודה לכם.